עושה לסיבור. עוד אחד, ואיזה שער שווה, איזה שער ענק של יוסי בניון. 5-0. We are your own.
No, I turned wrong. Left your heart torn. Is that what devils do? Took you so long, where only fools go. I shook the angel in you. Now I'm rising from the ground, rising up to you. Filled with all the strength I find, there's nothing I can't do. הסיבות העיקריות שחזרתי לישראל זה בגלל הקהל, בגלל האהבה והרצה שאני מקבל באמת. You always knew that you'd be the one to work while they all play. And you'd lay awake at night and scheme of all the things that you would change, but it was just a dream. יוסי בן עיון! אחת הפרס מכבי חיפה! בן עיון בועט וזה מפקיע!
מצד יפה מאוד, הנה הזדמנות ליוסי בניון, רק אדור בפנים, שער למכבי תל אביב, יוסף בניון. דסה, הנה הרוחה, בניון חייב להפקיע! יוסי בניון, דקה 50. שכטר הולך לבן, עדיין שכטר, איזה מהלך, עדיין שכטר, בניון! ויוסי בניון מבקיע בבחורה שלו בביתר ירושלים, את שער הבחורה שלו בביתר. Coming home.